ויחל נוח איש האדמה ויתר כרם. מישהו פעם שאל אותי, איפה כתוב בתורה שאסור להשתכר? הוא שאל גם יותר מזה, איפה כתוב בתורה שאסור לקחת בסמים, נקרא לזה. איפה כתוב? אמר לי, תראה לי בתרי"ג מצוות, איפה כתוב שאסור להשתכר, איפה שכתוב שאסור לקחת כל מיני דברים ככה שמתסכלים. הגמרא בעבודה זרה בסנהדרין, בדף עין, מאוד מאוד מדברת בגנות היין, בגנות השתייה, שכרות. הרמב״ם כותב, עדיף לאדם שילך ערום ברחובות ולא ישתכר ברחובות. מה שנראה פשוט, חמור מאוד בשתיית יין, או בלקחת כל מיני דברים שהם מקלקלים את הדעת של האדם, זה לא תחפש את זה איפה זה בתרי"ג מצוות. זה לקחת את כל התרי"ג מצוות וקראת אותם. אתה לא צריך לחפש את זה איפה זה נמצא בתרי"ג מצוות. זה פשוט לקחת את כל התרי"ג מצוות וקראת אותם. מכיוון שאם אתה מאבד את הדעת, אם אתה מאבד את היישוב הדעת, אתה לוקח דברים שמקלקלים והורסים לך את הדעת, אתה נהיה בגדר שוטה שפטור מן המצוות. אז אתה מחפש לי איפה כתוב בתורה שאסור להיות שוטה? אתה מחפש לי איפה כתוב בתרי"ג מצוות שאסור להיות שוטה? מי ששוטה פטור מכל התורה, מותר לאדם. אנחנו יודעים שהעבירות הגדולות ביותר לא עלינו זה המאבד עצמו לדעת. אין לו חלק לעולם הבא. לא קוברים אותו בקבר ישראל. זה חמור מאוד. למה? הקדוש ברוך הוא נתן לך חיים. הקדוש ברוך הוא נתן לך דעת. יש לך תפקיד בעולם. אין לך רשות למעול בתפקיד, בייעוד והמטרה שלך, כמו שנראה בהמשך. אז במילא, אם האדם חלילה יוצר מצב שהוא מאבד את הדעת של עצמו, מה זה משנה אם זה שם קץ לחייו, שזה לגמרי, או לכמה שעות. אדם משתכר כמה שעות, בפרט שאדם שמשתכר, אז הוא כבר מכור לזה, זה מדי פעם הוא משתכר. אדם שלוקח כל מיני דברים שרחמנא ליצלן הורסים את כלי הדעת, זה הרי אדם מכור לדברים האלה. ואדם בסך הכל בזה מקלקל את הדעת שלו. ובמילא הוא בגדר שוטה, שהוא לא מאפשר לעצמו לקיים תורה ומצוות. בוודאי שזה פשע גדול. לכן, ויחל נוח. חז"ל אומרים נעשה חולין, נוח. בתחילת הפרשה קראנו עליו נוח, איש צדיק, תמים היה בדורותיו. ישב שנה שלמה בתיבה, כל העולם מוצף במים, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. אבל ויחל נוח, בסוף עשה טעות. ויחל, אומרים חז"ל, נעשה חולין. מקודש נעשה חולין. יש קודש ויש חולין. למה? ויטע כרם, וישכר, ויתגל בתוך אוהלו, וקרה מה שקרה עם בנו, מה שעשה לו וכו'. לכן, כמה צריכים להיזהר מהיצר הזה של הבטלה. גם אדם שיושן הרבה, הוא גם משבית את הדעת שלו לזמן מסוים. זה לא חמור כמו אחד שמשתכר, או כמו אחד שלוקח דברים אחרים שהם מקלקלים והורסים את הדעת של הבן אדם. זה הורס ממש את התאים, הורס את כלי הדעת. אבל גם אדם שיושן הרבה, הוא משבית את הדעת שלו סתם. כמובן, זה יותר טוב, כן, מאשר שיער וידבר דברים בטלים, וידבר לשון הרע. ברור שיותר טוב שישן. אבל אדם שיושן הרבה, בפרט עכשיו, לילות החורף, כמה צריכים לנצל את הלילות האלה לתורה, להרבות בשיעורי תורה, ובפרט לילי שבת ולילי מוצאי שבת. היום אדם הולך לבית הכנסת בחמש וחצי, הוא כבר בבית. חמש וחצי, רבע לשש, אדם כבר בבית. עוד מעט יהיה כבר אפילו בחמש ורבע, אדם כבר בבית. כמה יכול להאריך על השולחן? עושה קידוש בחמש וחצי, יושב עד שבע, שבע וחצי, בסדר.
די, כמה, ישב שעתיים על השולחן, זה יפה. אמר דברי תורה, שר שירי שבת. מה אתה עושה משבע וחצי עד שבע וחצי בבוקר שאתה קם להתפלל? 12 שעות, 12 שעות, מה אתה עושה 12 שעות? כמה צריך לנצל את הלילות האלה של ה... אותו דבר מוצאי שבת, גם כן, השבת יוצאת מוקדם. זה אני אמרתי בזמן, הלילה זה ההילולה של מרן, רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. אני אמרתי פעם, הרבה זכויות יש לו. אבל אני חושב שאחת הזכויות הכי בולטות שלו, זה היה השיעור שלו במוצאי שבת ביזדים. אתם יודעים למה? מוצאי שבת זה הזמן הכי מבוטל אצל האנשים. גם אצל האברכים. אין סדרים. אין, בדרך כלל אין, זה לא זמן של כולל, זה לא זמן של... וחבל. הזמן הזה של המוצאי שבת הולך לאיבוד. זה זמן של ביטול תורה גדול מאוד. זמן שאין מה לעשות בזמן הזה. אפס מעשה. גם בדרך כלל אין שיעורי תורה. אין שיעורי תורה. מוצאי שבת אין שיעורי תורה, בדרך כלל. ברוב המקומות, גם אלה שעושים שיעורי תורה, עושים במשך השבוע. חמישה ימים במשך השבוע, עושים שיעורי תורה. מוצאי שבת אין שיעורי תורה. הזכות הגדולה שלו הייתה, שבזמן הזה שהוא כל כך פנוי מלימוד התורה, וזמן כל כך שהולך לאיבוד, מה שנקרא מת מצווה. אז בזמן הזה היה לו שיעורים שנים, וברוך השם עכשיו בנו, מרן הראשון לציון שיהיה ממשיך את הדבר הזה, כך שבוודאי הדבר הזה זה זכות גדולה מאוד, כן, יש לו הרבה זכויות, כן, אם אנחנו נמנה את הזכויות שלו, הזמן יכלה והזכויות שלו לא יכלו. אבל ענייננו, אז חשוב להזכיר לזכותו את הזכות הגדולה הזו של מוצאי שבת, זמן של מת מצווה, זמן שהזמן מת מתורה, ואז הוא לקח שיעור גדול ש... זיקה בזה אלפים ורבבות שישמעו את השיעור שלו. האדם יש לו יצר בטלה. יצר הבטלה זה אחד היצרים הקשים שבאדם. מה זה יצר בטלה? יצר בטלה זה לשבת בטל. תראו בן אדם, כמה קשה לאנשים שהחזן קצת מעריך. זה שקורה בתורה קצת עם הטעמים, קצת מסלסל. נפשם נוקעת. די, מה זה? מה, מה? זה מוסיוף פה, זה לא... תגמור, מה אתה? האנשים לא יכולים לסבול שהחזן קצת מעריך, לא יכולים לסבול שהחזן עושה איזה ניגון. טוב, רגע, רגע, לאן אתה מהר? תשאל אותו, לאן אתה מהר? אגיד לך, באמת, אתה לא יודע לאן הם ממהר. הוא לא יודע לאן הוא ממהר. ולמה הוא ממהר גם הוא לא יודע. לא, לא לכל אחד יש לו אישה בבית, אישה כגפן פוריה ובנים כשתילי זיתים. לא לכולם מחכה בבית את ה... יש כאלה ש... אבל אף על פי כן, זה לא משנה. לא משנה מה מחכה לו בבית. יאללה, יאללה, לגמור, לגמור. זה יצר הבטלה. אדם לא אוהב לשבת במקום שסוגר אותו, במקום שהוא כפוף למישהו. רוצה לשבת חופשי, לשבת בטל, להרגיש חופשיות. וזה יצר קשה מאוד. קשה מאוד, לשבת בטל. וזה חבל מאוד. כי החיים של האדם הם יקרים מאוד. כל רגע ורגע בחיי האדם זה דבר יקר מאוד. אמרנו פעם, הביטוי הגדול והנפלא לשווי של כל רגע ורגע זה התשובה. חז"ל אומרים, ועתה, אין ועתה אלא תשובה. כך דורשים חז"ל, אין ועתה אלא תשובה. שמעתי פעם מהמשגיח שלי שאמר בישיבה, אמר, מה זה, למה דרשו חז"ל, מה הקשר לוועתה לתשובה? אין ועתה אלא תשובה. מה הקשר לוועתה לתשובה? אז הוא אמר ככה, מה זה ועתה? ועתה זה עכשיו, רגע. מה נותן את הביטוי החזק ביותר לשווי של כל רגע בחיים? מה? מה, מה? במה יכול להיות כל רגע בחיים שווה הרבה? במה? לימוד תורה? בסדר. למדת תורה. מה שנותן את הביטוי של כל שווי של רגע בחיים זה התשובה. למה? כי ברגע אחד של תשובה אתה יכול לתקן שנים שפגמת. חז"ל אומרים, אפילו אדם חלתה כל ימיו ועשה תשובה ברגע, אתה שב אנוש,
עד דקה. ואתה אומר, שוב הוא בני אדם. זאת אומרת, גם כשאדם נמצא לפני מותו, רגע אחד עשה תשובה לו, מזכירים לו מכל מה שחטא. זאת אומרת, אין לך מה שנותן את השוב, את הביטוי לשווי של כל רגע בחיים כמו תשובה. כי גם אדם למד תורה, בסדר, אז יש לך לימוד תורה, מה שלמדת באותו רגע. זה חשוב מאוד שקול כחול מצוותיה של התורה. אבל עדיין יש משהו יותר מזה, שנותן את הביטוי של כל רגע בחיים, וזה התשובה. כי ברגע אחד של תשובה, אתה יכול לעשות מהפך, אתה יכול לתקן את כל מה שחטאת במשך כל חייך. ולכן דרשו חז"ל, ועתה אין ועתה אלא תשובה. כי באמת, חז"ל אומרים, ימינו כצל עובר, ימיו כצל עובר. חז"ל אומרים, החיים של האדם הם כצל. לא כצל של כותל, הצל של הכותל עד שהוא זז, צל של הקיר, לאט לאט. לא כצל של אילן, עד שהצל מהאילן זז עוד מילימטר ועוד מילימטר, זה לאט לאט. אלא כצל, עוף הפורח. שאל הסבא מכלם, מה, באמת החיים שלנו זה כצל עוף הפורח? לא נכון, לא, אדרבה. החיים שלנו זה כמו צל של כותל, שלאט לאט החיים נגמרים, לאט לאט, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, וככה החיים נגמרים. אז אדרבה, החיים שלנו זה כמו צל של כותל, זה כמו צל של אילן. אז לא אומרים לו, החיים שלנו זה כמו צל של עוף. מה, החיים שלנו זה כמו צל של עוף? זה לא כמו צל של עוף. הסביר הסבא מכלם ככה. אומר, באמת האדם הוא לא חי יותר מרגע. חיי האדם זה צירוף של רגעים. למה? רגע, כשעבר רגע, זה כבר אני לא חי בו. זה כבר מת. הרגע שעוד לא הגיע, ודאי שאני לא חי בו. הוא עוד לא הגיע. יוצא שכמה אני חי בעצם? רק רגע. והחיים שלנו זה צירוף של רגעים. עוד רגע ועוד רגע ועוד רגע. יוצא שבעצם החיים של האדם זה כצל הפורח. כי רגע זה עובר כצל הפורח. כל רגע עובר מה? רגע קודם, זה כבר, זה אני לא חי בו, זה כבר נגמר. רגע שעדיין לא הגיע, זה לא הגיע, אני ודאי שלא חי בו. יוצא שבעצם האדם חי רק רגע אחד. אלא בצירוף של רגעים, אתה חי 60 שנה, 70 שנה, 80 שנה. אז כך שבעצם החיים של האדם זה כצל עוף הפורח. כל רגע ורגע זה כצל עוף הפורח. ולכן, כל רגע ורגע באדם הוא חשוב. מאחר והחיים שלנו מורכבים מרגעים. ואם הקדוש ברוך הוא לא ברא אפילו יתוש לבטלה, אחת כמה וכמה שהקדוש ברוך הוא לא ברא בן אדם לבטלה. ואם הבן אדם מורכב מרגעים, זאת אומרת שכל רגע של האדם הוא לא לבטלה. כמה שאדם מנצל את החיים שלו, זה זכות. נכון. אני לא אומר שאדם ייכנס ללחץ עכשיו כל רגע בחיים. מיעוט שיחה, התורה נקנית במיעוט שיחה. הוא אומר, אחד מהגדולים הסביר מה זה מיעוט שיחה. הוא אומר, מיעוט שיחה, כמדומני זה רב חיים קניבסקי, אמר, מה זה מיעוט שיחה? מיעוט שיחה שאדרבה, לא הכוונה שהתורה נקנית במיעוט שיחה, אל תדבר הרבה. אלא התורה נקנית במיעוט שיחה, תדבר מעט. זאת אומרת, כן לדבר. שאדם לא יתעני דיבור ולא ידבר כלום. אדם צריך גם לדבר, צריך לנשום, צריך לאכול, לטייל, לעשות הליכה, לעשות משהו, כן, לשחרר את עצמו, ודאי. אבל כל זה בעצם בסך הכל נזקף לזכות האדם, כשהמטרה היא לנצל את הזמנים שאני צריך לנצל אותם, הזמנים שלי שהם של תורה, זמנים של תפילה, כדי שאני אוכל להשקיע את מיטב הכוחות שלי ביישוב הדעת ובבריאות. אז כל מה שאתה עושה מסביב, מה שאתה אוכל, מה שאתה יושן, מה שאתה עושה איזה התעמלות, מה שאתה, מה, כל מה שאתה עושה, אם זה לצורך המטרה, לנצל את השעות שלך של הלימוד ושל התפילה, שיהיו באמת שעות פוריות, שעות של שמחה מתוך התרעננות, אז בוודאי בוודאי שזה דבר חיובי. שמעתי סיפור מהרב גלזר. הוא אמר שהסיפור הזה הוא אחראי עליו. סיפור אמיתי. מה זה רגע בחיים? אז הוא סיפר ככה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא אומר שהיה איזה בחור אחד נסע באוטובוס. ולפניו ישבו שני אנשים. והאנשים האלה, את אחד אומר לשני, אתה יודע, כבר אין לי כוח, אני מחפש שידוך לבת שלי,
הייתי כבר בכמה ישיבות, אני מחפש בחורים, ואומרים לי שזה בחור מצוין, ואני מברר, בסוף יוצא שזה לא, וכבר אין לי כוח. אני אומר, גם עכשיו אומר, אני הולך לאיזו ישיבה. ופלונית, ונתנו לי איזה שם של בחור. ואמר לו, במקרה אמר לו ככה את השם של הבחור מאיזה משפחה, ואני הולך לברר עליו. מי שומע את זה? שומע את זה הבחור שיושב מאחרי שני האנשים האלה. הבחור הזה במקרה היה מאותה ישיבה. והוא שמע את הבחור שהם דיברו עליו. הבחור שהם דיברו עליו זה בחור חברותה של המיטה. תן לו רק לישון. כמה שיותר לישון וכמה שיותר בטלן מה שנקרא, לא מהאלה. והוא שומע שהבן אדם הולך לברר עליו. הולך לברר עליו. מה הוא עשה? כשהאוטו עצר, הוא נתן ריצה לישיבה, וכמובן איפה הבחור, איפה הוא נמצא? יושן במיטה, איפה הוא נמצא? הלך מהר יעיר אותו, אמר לו, תשמע, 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 תשמע. כך וכך וכך וכך, תקום, תקום מהר. לך לבית מדרש, תשב שם עם הרבה ספרים לידך, מלא ספרים, תפתח ככה, מלא ספרים, כי עומדים לבוא, לבדוק אותך, לבדוק אותך, איך אתה בא. טוב, הוא שמע ככה, מיד יחס לבית מדרש, פתח כל מיני ספרים, ויושב ככה עם הספרים, ובינתיים האבא הזה מדבר עם המשגיח, בינתיים הוא למד איזה סוגיה, למד ככה איזה שעה, ככה ברצינות, ופותח ספרים. אחרי איזה שעה, ככה שעתיים, ניגש אליו האבא של של הבחורה הזו, מי אתה, מה שמך, כמה זמן אתה לומד פה, כאילו, סתם. הוא הבין כבר את הכל, ידע כבר את הכל. אומר לו, באיזה סוגיה אתה עוסק? הוא אומר לו, אל תשאל, איזה סוגיה פה, אתה לא יודע, אני לא יודע מי נגד מי. הרשב"א אומר ככה, והרמב"ם אומר ככה, וזה, אל תשאל מה הולך פה. טוב, הוא חשב, הביבי, אני מדבר עם גדול הדור, עם גאון הדור אני מדבר. בסופו של דבר, תרסו, היה ירוסין, היה חתונה. סיפר שהבחור, זה שעשה את כל המהלך הזה, ליבו נקף אותו. אמרתי, מה עשיתי פה? אני עזרתי לבחור לרמות את חמיב. הרי הוא לא כזה. אז הוא מספר שהוא ניגש לרב חיים קניבסקי, שליטה, ואמר לו, כבוד הרב, אני לא יודע, ליבי נוקפי, אני כך וכך היה המעשה. אני סידרתי לבחור שידוך, והבחור הזה הוא לא מהמתמידים של הישיבה במרכאות, ואני הכנתי אותו לשחק אותה מתמיד. אמר לו, רב חיים קניבסקי אמר לו ככה, אמר לו, תראה, כך הוא אמר רב גלזר, הוא אמר, זה סיפור אמיתי. הוא אמר, תראה, בוודאי שלכתחילה אסור לעשות דבר כזה, אין ספק. אבל מה? זיווגים? זה מן השמיים. הוא אמר לו, אבל תדע לך, שבשביל השעה הזו שהוא למד, רק בשביל זה מגיע לו את האישה הכי טובה בעולם. רק בשביל השעה הזו שהוא ישב ולמד, זה כבר מספיק בשביל לתת לו את האישה הכי טובה בעולם. אני לא אומר שאדם יעשה דברים כאלה, כן? אז הם הוגים את זה מהשמיים, אבל אחרי שזה קרה, אין לנו מושג מה זה רגע בחיים, מה זה רגע של תורה בחיים, מה זה אוצר של תורה בחיים. הצדיקים, הם כל כך כל כך הבינו שהעולם הזה השקעה, וראו את העולם הזה כל כך כהשקעה, היה שווה להם הכל. סיפרנו אנחנו משגם זו, שיסר את עצמו בגלל אותו עני שלא נתנו לאכול. אמר, הידיים יגדעו, יגדמו, הרגליים יקטעו, כל גופו שחין, סומה, ו... אתם זוכרים, הזכרנו את ה... תמיד אני מזכיר את הגמרא הזו. ורבי עקיבא בא לבקר אותו, רבי עקיבא הלך לבקר את אנחנו משגם זו, שהיה הרב שלו, כמו שכתוב בירושלמי בסוף פאה. ורב עקיבא נבהל, ראה את נחום משגמזו היום ונורא, בלי ידיים, בלי רגליים, סומה, כל גופו שחין, ועל מיטה שארבע רגליים במים שלו, יעלו עליו שרצים וזה. אמר רב עקיבא לנחום משגמזו, רבי שלי, אוי לי איך אני רואה אותך, אוי לי שראיתיך בכך. מה אמר לו נחום משגמזו, זוכרים? לא. אוי לי. שאני לא רואה גם אותך ככה. אמר, עשה לו מי שברך. אמר לו, מי שברך אבותינו הקדושים, שגם הוא יהיה כמוהו. אוי לי, שאני לא רואה גם אותך ככה. נבהל רבי עקיבא, תראו שם בירושלמי בסוף פה הדף האחרון.
נבהל רבי עקיבא. אמר רבי עקיבא, רבי, מקלליני אתה? מה, ככה אתה מאחל לי? אמר לו, נחום, עקיבא, מבעט ביסורים אתה? אני עושה לך מי שברך ואתה אומר שאני מקלל אותך. הבנתם? למה? אתם יודעים למה, איך הם ראו את העולם הזה? אני אתן לכם לזה המחשה, שתבינו איך הם ראו את העולם הזה. אני בא לבן אדם, שאין לו עבודה, בטלן כזה, לא עובד, עני, אין לו כסף פרנס את המשפחה, ואין לו כלום. אני אומר לו, תשמע, חודש, תעבוד חזק. אני צריך פה להשלים איזה בניין, יש לי פה לגמור איזה בניין, בוא תעזור לי, אבל חודש אתה צריך לעבוד כמו סוס. זה להרים סקמלת, להרים בלוקים, ולעשות ניקיון, ועבודה קשה. חודש. אומר, אבל אתה, אם אתה עושה לי את זה חודש כזה, אתה מקבל משכורת חודשית של 20,000 שקל בחודש לכל החיים שלך, בלי לעבוד. 20,000 שקל כל חודש לכל החיים שלך, בלי לעבוד. תגידו לי, מישהו יחשוב פעמיים? מי יחשוב פעמיים? חודש אחד לעבוד קשה? ואחר כך 20,000 שקל לכל החיים בלי לעבוד? כך ראו הצדיקים את העולם הזה. הרי כל העולם הזה זה כמו חודש ביחס לעולם הבא. מה זה כל העולם הזה? ימינו 60-70 שנה, עולם הבא זה אין סוף של שנים. הם ראו את העולם הזה כאילו לעבוד חודש, לעבוד קשה, אבל אחר כך אתה מרוויח נצח. זו הייתה ההסתכלות שלהם. וכיוון שזו הייתה ההסתכלות שלהם, אז הם לקחו את הכל בקלות. היה להם את הכוח לסבול, היה להם את הכוח לקחת את החיים באיזה צורה שהקדוש ברוך הוא יניג אותם. והיו לא מעט צדיקים שממש התענגו על האיסורים. הבינו שבעצם אם הקדוש ברוך הוא ככה נותן, אז זה לא בשביל שכרן. יש איסורים בשביל שכר. בסדר? אז אם האיסורים רק בשביל שכר, אתה יכול להגיד לא אין ולא שכרן. אבל אם האיסורים זה בשביל לתקן, אם האיסורים זה בשביל העולם הבא, עדיין אתה צריך את זה, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר ליעקב, אבינו, אתה צריך את זה לתיקון, זה עדיין תיקון, אתה צריך את זה עדיין לחיי העולם הבא. זה לא איזה סתם בונוסים. זה אתה צריך את זה בשביל בניית העולם הבא שלך. אז קיבלו את זה באהבה. לכן, כמה צריך שאדם יבין שהחיים שלנו הם יקרים לרגעים. גמרא מספרת על אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה, אומרת הגמרא, כשנפטר לא ידעו מה לעשות איתו. להכניס אותו לגן עדן אי אפשר, היה מלא עבירות. להכניס אותו לגיהינום, מלא תורה. רבי מאיר היה לומד תורה מאלישע בן אבויה. אמרו, איך אתה לומד תורה מאלישע בן אבויה? אמר, אגוז מצאתי, תוכו אכלתי, קליפתו, זרקתי. מה אני אעשה? זה. לא ידעו מה לעשות איתו. וזה דבר קשה מאוד לנשמה. כשנשמה לא נכנסת למהלך של תיקון אפילו לגיהינום, ידוע בשם האריזל, זה נקרא מושג של כף הקלע. אין לה נדה, נעה ונדה, ואין לה תיקון. משנפטר רבי מאיר, היה עשן עולה מקברו של אלישע בן אבויה. זאת אומרת, התחיל מהלך תיקון. מה התחיל מהלך התיקון? שהכניסו אותו לגיהינום. ככה זה נמשך עד רבי יוחנן. 150 שנה היה עשן עולה מקברו של אלישע בן אבויה. בא רבי יוחנן, אמר, חוכמה לתלמיד לקלוט את רבו, לשרוף את רבו? אני, הוא אמר רבי יוחנן, כשאני אפטר מן העולם, אני גם אסגור לו את הסיפור של הגיהינום. וכך היה, אחר שנפטר רבי יוחנן, אז הפסיק עשן מקברו של אלישע בן אבויה. זאת אומרת, שאם אלישע בן אבויה היה עושה תשובה, אפילו רגע אחד לפני מותו, לא היה צריך להגיע לכל זה. כמו שאנחנו רואים בגמרא, על רבא בר בר חנה שראה את אותו תייעה, אמר לו, בוא תראה פה במדבר, פעם ב-30 יום שומעים צעקות, עולה לבא של אש ושומעים צעקות. רבא בר חנה, מה שמע? מקהלה, משה אמת, תורתו אמת, ואנחנו הבדאים, קורח ועדתו. עברו כבר המון שנים. אם היו מערערים תשובה לפני שנכנסו באדמה, ובני קורח לא מתו. יראו תשובה דקה לפני האדמה. אחרי שאדם נכנס באדמה, הוא מאות שנים יכול לצעוק, כמו שאמת, תורתו אמת. אני עושה תשובה, אני מתחרט. אני עושה תשובה, אני מתחרט. העולם שלנו, בדאים זה שקרנים. העולם הזה שלנו, הוא עולם יקר. כל רגע ורגע בעולם, העולם הזה הוא עולם יקר מאוד.
מה יתאונן אדם חי, גבר על חטאיו? דורשים חזל, מה אתה מתאונן על הסבל שלך, על הצער שלך? דייך שאתה חי, די לך שאתה חי. אדם הראשון, מה היה איתו? אדם הראשון, אכל מעץ הדעת, הקדוש ברוך הוא גזר עליו מיטה, מתי זה היה? בראש השנה, הכל בראש השנה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, אתה סימן טוב לבניך. עתידים בניך גם לעמוד לפניי בראש השנה, וכשם שאתה יצאת לפניי זכאי בדין, גם בניך יצאו זכאים בדין. שאל המשגיח בישיבה הזאת, הרב גדלי אייזמן, זכר צדיק לברכה, מה? איזה זכאי בדין? יצא עם אוצר של כללות, איזה זכאי בדין? בזעת אפיך תאכל לחם קוץ ודדר תצמיח לך, ואיבה אשית ונגזר עליו מוות. איך הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, אתה סימן לבניך, יצאת זכאי בדין, בראש השנה עתידים גם בניך? מה הוא ענה? סוף סוף יצא חי. הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביום החולך ממנו, מות אמות, לא מת. זה הזכאי. יצא חי. חי, יש תיקון. הוא אומר שלמה המלך, כי טוב לכלב החי, מן האריה המת. כל המחובר אל החיים, יש תקווה. כל זמן שאדם מחובר, אפילו החיים שלו חיים של כלב. בודד, קבצן, זרוק, הומלס. חיה, אתה חי? עצם העובדה שאתה חי? דייך שאתה חי. חיים שמולביץ, זכר צדיק לברכה, שאל שאלה. כתוב שלפרעה היה שלושה יועצים. כך אומר המדרש. איוב, יתרו ובלעם. איוב שתק. כשפרעה אמר, בוא, מה עושים עם העם? שתק. בלעם היעץ, לענות אותם. ויתרו ברח. יתרו ברח. אומרים חז"ל, בלעם שאמר לענות אותם, לצער אותם, מה נהיה איתו? הרגו אותו בחרב. איוב ששתק, קיבל איסורים. או, איסורי איוב, אוי, מי לא יודע מה זה איסורי איוב. יתרו, ברח, לא רצה, אמר פה יש, חביבי, אני עם הכנסת הזו לא יושב בה. ברח מהכנסת, מה נהיה לו? ישבו בניו בלשכת הגזית. זכה, התגייר. השואל רב חיים שמולב, תחזיק לברכה, הוא אומר, לכאורה, איוב סבל יותר מבלעם. כי בלעם, החיים שלו היו חיים טובים, כל החיים שלו חי בכבוד בסוף הרגו אותו בחרב. אבל איוב זה איסורים נוראים. הגמרא אומרת בכתובות אצל חניה, מישאל ועזריה, אם היו מענים אותם לא היו עומדים. ככה השליחו אותם ברגע אחד בגובד האריה ותא, יכלו לעמוד. אבל בתרץ הרב, לא. בלעם העונש שלו יותר גרוע, כי הוא מת, נהרג בחרב. איוב לפחות היה חי. סבל, התחזק באמונה, באו החברים, חזקו אותו באמונה, בסופו של דבר השם מתים, חי, סוף סוף חי. כיוון שסוף סוף חי, זה מציאות אחרת. זה רגע בחיים. מראה אומרת, התינוק ממתי מזומן לחיי העולם הבא? מי שיאמר, אמן. תינוק, תינוקת, לא משנה. מי שיאמר אמן, יש לו כרטיס כניסה לחיי העולם הבא. וכך היה אומר הגאון רב אליהו לופיאן, זכר צדיק לברכה. כדאי לאדם שאמא שלו תסבול את צער ההיריון שלו והלידה שלו ותגדל אותו בצער גידול בנים. ואחר כך הוא יקים משפחה. וגם כן המשפחה שהוא יקים, איזה משפחה עם צער גידול בנים ופרנסה וקושי, ובסוף ימות בשבע רוגז. כל זה כדאי לאדם בשביל פעם אחת אם הוא זכה להגיד אמן בחיים. ועל אחת כמה וכמה אמן יש מרבה. ועל אחת כמה וכמה דיבור של תורה ששקול כנגד כל מצוותיה של התורה. יש גמרא, ברכות, סיפור. גמרא מספרת שאביו של שמואל, אבא של שמואל, שמואל זה חכם בתלמוד, הפקידו אצלו יתומים, הפקידו אצלו כסף. נפטר אבא של שמואל, ולא הספיק להגיד לשמואל איפה הכסף שהופקד לבן שלו. באו היתומים לשמואל, אמרו לו, שמע, הפקדו אצל אבא שלך כסף, תביא לנו אותו. אמר להם, אני לא יודע, אבא שלי לא אמר לי כלום. אבל הוא ראה, הוא הבין שהם מדברים אמת, אמר להם, טוב.
מספר את הגמרא בברכות, אמר אני אלך לבית הקברות, שם אני אדבר עם הנשמה של אבא שלי, ואני אשאל אותו איפה הוא שם את הכסף. הלך שמואל לבית הקברות, שאל שם את הנשמות, איפה הנשמה של שמואל, של אבא, איפה הנשמה של אבא שלי? כי אמרו לו, הוא עלה למטיף את הדרכייה. יש שם עכשיו איזו הרצאה, הוא עלה למעלה. טוב, אומרת הגמרא ששמואל היה בקי בשבילי דרכייה, כמו בשבילי דנרדעה. טוב, זה עשה איזו עליית נשמה, וישר עלה לרקיע, עלה שם לכל הרחובות של הרקיע, פגש את אבא שלו. פגש את אבא שלו למעלה. ראה את אבא שלו למעלה וראה שכולם יושבים בנשמות הצדיקים, נהנים מזיו השכינה, וראה איזה חכם אחד שקוראים לו לוי. יש חכם בתלמוד שקוראים לו לוי, שהוא בחוץ. לא נותנים לו להיכנס. שאל שמואל את אבא שלו, אמר לו, למה החכם לוי, הכרנו אותו, חכם גדול, למה הוא בחוץ? למה הוא לא נכנס? אמר לו, אביו הוא בעונש. מה בעונש? עולם הבא יש עונש? מוציאים החוצה, צא החוצה? מי מפריע שם שיצא החוצה? אמר לו, לא, יש שם בעיה. יש לו בעיה ללוי. למה? היה חכם למטה שקראו אותו רבי אפס. רבי אפס. רבי אפס הזה היה ראש ישיבה. ולוי לא נכנס לישיבה לשמוע את השיעורים שלו. ורבי אפס נחלשה דעתו, היה לו מזה הרגשה של בושה, שלוי לא נכנס לשמוע את השיעורים שלו, לכן בשמיים מענישים את לוי, שכל השנים שהוא לא נכנס לישיבה של רבי אפס, שגם הוא לא ייכנס למטיפתא של למעלה. אחר כך מספר את הגמרא, ששמואל ראה את אבא שלו בוכה וצוחק. אמר לאבא שלו, אבא למה אתה בוכה? אמר לו, בגלל שאני רואה שעוד מעט אתה תעלה אליי. אמר לו, טוב, למה אתה צוחק? אמר לו, כי אני רואה שאתה מאוד חשוב בשמיים, ומאוד שמחים בך, מאוד. אמר לו, שמואל, אם אני כל כך חשוב בשמיים, אז אני מבקש שיכניסו את לוי לישיבה של מעלה. זה בחוץ. וכיוון שביקש ככה, הכניסו את לוי לישיבה של מעלה. שאל המשגיח שלנו בישיבה, שאל, איך זה? הוא אומר, אני לא מבין. היו שם בשמיים כל כך חכמים, כל אלה שישבו שם במטיפתא דרכייה, לא יכלו להגן על לוי? רואים את לוי בחוץ? אף אחד מהם לא בא וביקש רחמים ואמר, תכניסו את לוי למטיפתא דרכייה. היה צריך ששמואל, במקרה בגלל היתומים שהיו צריכים פיקדון, אז הוא עלה למטיפתא דרכייה. למה החכמים בשמיים, כשראו את לוי יושב מחוץ, מטיפתא, למה לא הכניסו אותו? הוא אמר דבר גדול ונפלא. בשמיים צדיק לא יכול לעזור לצדיק. כל הכוח של האדם זה מלמטה. כשהאדם חי בעולם הזה הוא יכול לפעול. כשהאדם בעולם הזה יכול לפעול עבור המתים גם. אבל מת עבור מת לא יכול לפעול. במתים חופשי. אין דבר כזה בשמיים מת שיפעל עבור מת. ורבנו הקדוש, אל תשאלו אותי איך הוא אמר לאשתו של רבי אלעזר בן פדת, כאשר היא לא רצתה לקחת את אותו רגל של זהב שירד מן השמיים, אז אמר לה רבנו הקדוש, מה דואגת? שהעולם הבא שלך יהיה חסר? אני אתן לך בעולם הבא משלי. הוא יכל לעשות את זה כי הוא הבטיח את זה מפה. זאת אומרת, אם הוא לא היה מבטיח את זה מלמטה, מעולם הזה, הוא לא יכול לעשות. זאת אומרת, העולם הזה, זה עולם שאפשר לפעול בו. רק מפה אפשר לפעול. למעלה, כבר אי אפשר לפעול. ולכן, כשאנחנו הולכים, מתפללים לנפטרים, יכולים, כי אנחנו פועלים מלמטה, מבקשים מלמטה, שכן. זה הכוח של האדם בעולם הזה. היה אומר, בגמרא זה מובן, זה מקור, שבה הייתה הגזירה של המן להשמיד, להרוג ולאבד, אז כתוב במדרש שאליהו הנביא בא וסיפר את זה למשה רבנו. אמר למשה רבנו, תשמע, יש למטה גזירה להשמיד, להרוג ולאבד. מי מדבר על זה? אליהו הנביא ומשה רבנו.
מה אמר לו משה רבנו לאליהו הנביא? אם יש איזה צדיק למטה בן אדם כשר, אמר לו, כן, יש את מרדכי. אם יש למטה בן אדם כשר, אפשר לפעול. זאת אומרת, אליהו הנביא ומשה רבנו, זה למעלה. זה צריך כוח מלמטה של אדם כשר. כשיש מלמטה אדם כשר, כל מה שהצדיקים יכולים לפעול ולהגן עלינו זה כשאנחנו מתפללים מלמטה. כשאנחנו פועלים מלמטה, אז יש כוח בצדיק. כי הכל מתחיל מלמטה. אם אין התחלה מלמטה, למעלה זה כבר עבוד. למעלה זה כבר דבר שאפשר לעשות שום דבר. ולכן, כמה צריכים להבין שכל רגע ורגע בחיים הוא חשוב מאוד. שמעתי פעם משל נמרץ מהרב שחזר צדיק לברכה, שאמר למה הדבר דומה. כי דומה לי שהוא אמר אפילו שזה היה מעשה. זה לא משל, זה מעשה. מעשה היה באדם אחד שהיה שוכב חולה. חולה עם הרבה מחלות על ערס דווי, גלמוד, בתוך הבית שלו. יום אחד, באים אליו מחוץ לארץ, איזה שני פקידים דופקים בדלת, נכנסים, אומרים לו, שמע, אנחנו ממדינה רחוקה, לא באנו בשבילך, הם אנשים בנקאיים מאוד מאוד בכירים, שבאו בשביל איזה עסקים, אני יודע, עסקים של עניינים בנקאיים של, של אירופה, ארץ ישראל, ובאו, על הדרך, היה להם כאן בארץ לסדר איזה כמה ירושות שיש של, שאנשים שצריכים לקבל אותם. אז בראו את הכתובת, דפקו לו בדלת, רואים בן אדם חולה, שוכב על ערס דווי, עם כל כך הרבה מחלות. אומרים לו, שלום, אנחנו פקידים מפקידי בנק מאירופה, באנו לסדר עניינים, אגב, באנו אליך. אתה, יש לך ירושה, שמחכה לך מאיזה מישהו שישאיר לך עיזבון. ואתה לא עונה. שלחנו לך מכתבים, שלחנו לך כל מיני התראות, אתה לא בא, לא מתעניין. חולה הזה עשה להם ככה. בקושי. אמרו לו, מה אתה לא עושה ככה? למה אתה לא עונה? אז הוא הסביר להם, כן, אני יודע במה המדובר. המדובר, אני יודע, באיזה קרוב שלי אחד שנמצא באירופה שם, ואני יודע, אני מכיר אותו, הוא מדי פעם מתקשר אליי ובוכה על ה... על המזל שלו שאין לו כסף, הוא מסכן, והוא חולה, ואני יודע מה, ו... אז אחרי שהוא מת, אתם שולחים לי שיש לו ירושה. איזה ירושה כבר יש לו? $100, $200, מה אתם רוצים ממני? מה אתם רוצים שאני אעשה? אז לא עניתי למכתבים שלכם, ולא עניתי לה... הפקידים צחקו, אמרו לו, תגיד, אתה רוצה לשמוע כמה יש לו? או שאתה רוצה ללכת לבנק ולראות כמה? נו, תגידו כמה יש לו. אז אמרו לו, איזה סכום עתק ש... כנראה הוא סתם רצה לא להסביע את עצמו, להראות שיש לו, אז הוא אמר ש... אז החולה הזה נענח, התעלף, אמר, עכשיו אני צריך את הכסף, עכשיו במצב כזה שהוא נוטה למות, עם כל המחלות שבעולם, הוא אומר, חבל שלא ידעתי מי זה אז, הרי זה נשלח לי לפני כמה שנים, ואז הכסף יכל לעזור לי, זה התקופה של חתונת הילדים, זה התקופה שהייתי צריך כל כך הרבה כסף, וכל כך, כל כך היה נחוס... זהו האדם. האדם, בעולם העליון, התברר לו היטב היטב, כמו שאומר הגאון מבינה, ארבעה תשוקות, היה מוסיף את התשוקה החמישית, תשוקת ארץ ישראל לעם ישראל, לארץ ישראל לעם ישראל, תשוקת ארץ גשמים, תשוקת ישראל לבעלה. היה מוסיף עוד תשוקה, שיש תשוקה לנשמה לאחר שאדם נפטר לחזור לעולם. תשוקה עזה של הנשמה לחזור לעולם, כשהיא רואה את המחירונים של כל מצווה, כמה מחיר של כל תפילה בציבור, כמה מחיר של כל שיעור תורה. התשוקה הגדולה שלה זה לחזור לעולם. אבל אז, לכן, כל אשר בכוחך לעשות, עשה. זה החיים שלנו. החיים שלנו זה חיים של, של, של ערך רב מאוד. ולכן כמה שאדם מנצל את החיים, מנצל את הזמנים שלו, לתורה ולמצוות ולחסד ולמעשים טובים, כל רגע ורגע בחיים זה אוצר יקר, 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 יקר. אני רק אסיים באיזה סיפור קטן שסיפר הרב גלינסקי, זכר צדיק לברכה. סיפור שכולם מכירים אותו, אבל זה כדאי להזכיר אותו, פשוט לתת תזכורת. הוא סיפר שהיה איזה אדם אחד שחי, הגיע למצב של ממש סופני, ומחובר למכשירים,
וכבר כל המשפחה סבלה, וכולם סבלו, כולם היו בסבל גדול, המשפחה הולכים, באים, אין מה לעשות איתו, פשוט אין מה לעשות איתו. הרופא הזה, מה שנקרא מיטת חסד, החליט רחמנות על הבן אדם הזה, בואו נקצר את פתיל החיה, מוריד את המכשירים ו... סיפר רב גלינסקי, או שהוא מכיר את הרופא, או שהוא שמע על הרופא, אומר אותו רופא חזר בתשובה, למה? בא אליו בחלום אותו בן אדם, ואמר לו, תשמע, הייתי צריך לחיות עוד יומיים. ואז עם המכשירים האלה נגמר התיקון שלי. ואתה עשת לי עוול גדול, אתה עשת לי נזק גדול מאוד בזה שניתקת המכשירים. וכעס עליו מאוד. ואז הוא הגיע לחזרה בתשובה של מה עם הדבר הזה. זאת אומרת, אדם אפילו חי, לא משנה באיזה מצב הוא. מה יתעונן אדם חי? עצם העובדה שאדם חי. החיים הם תיקון. עצם החיים הם תיקון. יש עוד הרבה מה להאריך בזה. על כל הגלות של עם ישראל. השם מזכנו שזכר השם נצל את חיינו, נצל את זמננו, ולסמוח בחיים שלנו, בעצם זה שחיים. ואז בעזרת השם נזכה בקרוב ממש לאורו של משיח, שיתגלה בקרוב, ואז נראה באמת מה הערך של כל תורה, של כל מצווה, של כל משהו שאדם עושה לכבוד השם.